חושבת שזה 23 שנים בערך. היינו שתינו צעירות. היינו שתינו צעירות, זה לפני 23 שנים שהתחלנו להכיר אחת השנייה. לך היה ילד, לי היו כבר 2 אני חושבת. ושמתי לב שבמסע שלי לא הייתי יכולה להיות במחיצתך יותר מ5 דקות רצוף. אחרי 5 דקות הייתי מתחילה לרעוד, הייתי מתחילה להאמין באלוהים או לא להאמין באלוהים, או להחליט שאני נוסעת להודו, ואז לא היינו נוסעים להודו. אחרי כמה זמן התחלתי להתרגל. בחיים שלנו אנחנו מתרגלים לכל דבר. התחלתי להתרגל. היום, אחרי 23 שנים, אני מתחילה לפענח את מה שקרה לי אז. אחר כך נסעת לחוץ לארץ, אז אני לא יודעת מה היה, היינו מדברות בלילות לפעמים כשהיית מתקשרת, או כשהיית מגיעה בקיץ. ואז תפסתי מה קורה פה. כמי שכותב דבר כזה, האיש ואני מגיעים לקיבוץ מן המדבר. הוא איננו רוצה להיכנס לחדר ולישון. החדר בו נמצאת הסירנה, כלומר, שוכנת האהבה בין א' לביני. כשלולית הבל, כעין הרוח. הוא שונא את המדבר, היובש, הסופה, אך הוא המדבר, היובש, והסופה בעצמו. הוא חושב רק על העבודה שיעבוד למחרת בבוקר. אהבתי היא רק התחלה של משהו נורא, של דרך ארוכה. הרוח מדברת בקול חזק, צלם מתנגש בי, צלם חזק ממני, חזק מכל מאהביי. מהו צלמי? מיהו הכפיל שידעתי עם כל נקודת פריון? מה אעשה בעובדה שהוא גדול מכל שידעתי? צל ניצב בין המראות. לכן איני יכולה לעשות דבר אלא לרעוד. המיתר רועד. מה אתה רגע? מה לא מסתכל? אני חושבת שאני בנפרד. אתה שקט? סליחה. אתה צחקת? רק רגע, אוקיי. שנייה, בואי תשארי. אבל אני רוצה שנשתה קפה, מתי נוח לך? תכף חמוד, תן לי רגע את הספר שלי, את זוכרת? עוד רגע מה, היחידה שיש. זה היה
יש משהו בצורה של בשעה טובה היום. אז היא הייתה בארצות הברית, היא לא הייתה בארץ, אבל היא לא שמוע את המילה. Сейчас